לכם כמה קל ליצור מערכת שמתקשרת ללקוחות עבור חברת תושבה ומוודאת שהלקוחות באמת מגיעים לאירוע. אפשר לראות פה את פרטי ההתחברות שלי, אפשר לראות שנשארו לי טוקנים. אז בואו ניצור חברה חדשה, ניקח לדוגמה את חברת דיגינט של אישורי הגעה, נעשה צור חברה חדשה, מלא אוטומטית בעזרת ה-AI, הוא כבר לוקח את כל המידע מתוך התוכן של האתר כדי לתת לאג'נט קצת רקע לסוכן הרלוונטי. נעלה פה את כל הפרטים, אפשר לראות גם על מילה את שם החברה ובדיוק מה החברה עושה. אז נעשה צור חברה, חברה נוצרה, כרגע יש לי אותה פה, ונגיד שאני רוצה לעשות סוכן אישורי הגעה לחתונה, אז נקרא לזה מאשרת הגעה, ואז פה נבחר סוכן אישור הגעה לאירוע. את סוכנת שמאשרת הגעה לחתונה של דנה כהן ודני לוי בתאריך ה-30/3 באולמי גבריאל בנס ציונה. כתובת האולם היא 3 נס ציונה. האירוע יתחיל בשעה 7:30 בערב. יש חניה מחוץ לאולם. ניצור את הסוכן, אפשר לראות מאשרת הגעה, ניכנס לפה, אפשר לראות פה את כל הפרטים, מה שהכנסנו כבר, ואז להוסיף פה את כל הלידים שאנחנו מעוניינים שהסוכנית תתקשר אליהם. נוסיף פה ליד לדוגמה שזה אני, את המספר טלפון, אפשר להכניס גם מייל, אפשר לתזמן את זה ליותר מאוחר, את השיחה, אפשר להחליט בדיוק מתי תתקשר, כמה חזרות יש, אם יש חזרות, ונוסיף כרגע בלי תזמון, נוסיף את הליד, אפשר לראות שפה חשפתי בהצלחה, וזהו, נעשה עכשיו שיחת בדיקה, רק בשביל להראות לכם איך זה עובד. הלו. היי גיל, מדברת מאשרת הגעה מחברת דיגינט. מה קורה? בסדר גמור, מה שלומך? סבבה, תודה ששאלת. אז רציתי לשאול אם אתה מגיע לחתונה של דנה ודני ב-30 למרץ. מה אתה אומר? איפה החתונה תתקיים? זה באולמי גבריאל בנס ציונה, ברחוב הספורט 3. יש חניה מחוץ לאולם. אז מה אתה אומר? אתה מגיע? באיזה שעה זה? האירוע מתחיל ב7:30 בערב. אז מה אתה אומר? בא לך להגיע? כן, אני אגיע, אני ואשתי. מעולה, רשמתי אותך ועוד אחד. תודה רבה, נתראה באירוע. ביי ביי, תודה. אז אפשר לראות שעכשיו יתעדכן בטבלה שלי שאני מגיע ואת כמות המשתתפים. ואז בעצם אפשר לעשות את זה מלא לידים, ואז בעצם לחסוך את העלויות של טלפניות שמתקשרות ידנית ללקוחות.